מיכאל. כן. אתה יודע שהרצאה נורא מתאימה לנושא המוסד, כי אתה בקושי יכולת לדבר, מה יש לקול שלך? נשבר לי הכל בזמן ההרצאה. איך זה קרה? לא יודע. The Mossad successes working over became in Bibi Netanyahu's a kind of weapon for public relations. But on the other hand, until now, the Mossad leaders, I would say, shied away from politics. The first one is the man I called Yossi Cohen. Yossi Cohen doesn't hide his wish to become one day prime minister. יכול להיות שלא רצו שתספר את זה? תשמע, חשפת הרבה דברים כאן הערב. כל דבר שסיפרתי עבר 20 פעם צנזורה. אין אף מילה ש... וטוב שזה כך. שזה רק באמת קצה הקרחון, מה שאתם שומעים. כי יש הרבה מאוד דברים שעוד הרבה שנים לא זוכל לפרסם אותם. פרופסור ברזור, אחת מהשאלות שאני רוצה לשאול אותך, זה... אני חושב שגם מישהו שאל אותך את זה כאן, מה קרה למוסד בשנים האחרונות שפתאום פותחים ידיעות אחרונות ויש מודעות דרושים סוכנים במוסד, יוסי כהן, ראש המוסד לשעבר, מככב בכתבות טלוויזיה, מה קרה למוסד שכל השקט, כל הסוד פתאום הפך להיות חשוף כל כך? איך אתה מסביר את זה? הסוד לא חשוף. פונים, למשל, יש מודעה שגם מופיעה פה בספר. דרושות נשים בעלות עוצמה. למוסד, כן. אז מה, קודם גייסו אותם מחבר וחברה, ועכשיו פונים, אומרים, אנחנו צריכים. אתה בעד שהמוסד יצא החוצה? כן, לא. שהמוסד יצא החוצה, לא. אבל זה שיפרסמו והזמינו אנשים לצרף, כן. זה, הפרסום בעיתונות הוא מוגזם, הוא גם יוצר ציפיות מוגזמות. אנשים חושבים באמת שהמוסד יכול הכל לעשות, ויש איזושהי אגדה. זה טוב מאוד מבחינת יחסי חוץ, שכל דבר שקורה בדמשק או בטהרן, מיד אומרים, זה המוסד השם. הנה, עכשיו יש מהומות בטהרן, מהומות באיראן. כבר היום פורסם שהאיראנים אומרים שזה האמריקאים והישראלים. האמריקאים והישראלים תמיד. אז זה טוב? באופן אוטומטי. זה טוב למוסד, זה טוב שהם יחיו בפחד. זה גם אחת הסיבות המוזרות, אבל קיימת. אחת הסיבות לכך ש... מחסלים מדעני גרעין איראניים. תחשוב רגע שיש משפחה של מדען איראני שכל יום פוחדת שהוא יכול להיות הבא בתור, וזה גם פוגע בהם ופוגע ברצון לעבוד ופוגע ברצון להתגייס. אז יש לזה חלק חיובי. תגיד, אפרופו פחד, עם כל הידע שיש לך, שאתה וניסי משאל בעצם גם הגדתם לתוך הספר הזה, וכל הידע שיש לך באופן כללי לגבי המוסד, אתה מסתובב עם ההרצאה הזאת בכל העולם. עם יד על הלב, אתה לא חושש? תשמע, מי שהיה 8 שנים בכנסת, לא חושב שום דבר לא יכול להפחיד אותו יותר. תשמע, אני הצעתי נאצים בגיר בדרום אמריקה, והיו לי רגעים יותר קשים. שאלה אחרונה, יש תחושה שיש פוליטיזציה של המוסד בשנים האחרונות, אפילו החשיפה של ארכיון הגרעין, אומרים שנתניהו השתמש בזה לסיבות פוליטיות. מה אתה חושב על הנושא הזה? אני אמרתי, זה נכון. זה נכון שנתניהו השתמש בזה, אבל אני דיברתי על זה עם יוסי כהן, אז אמר, אז מה קרה? מה קרה? הפסדנו משהו, מישהו נתפס, מישהו נלכד. לעומת זאת, הקשר שלנו עם האמריקאים התחזק. הוכחנו לעולם כולו באמת שהאיראנים אי אפשר לסמוך עליהם. וזה גם היום, אתה רואה את זה גם בסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית, שאומרת חד וחלק, אי אפשר לסמוך על האיראנים, הם משקרים. אז מה הפסדנו? יש לעומת זה כל מיני דברים, כל מיני סודות. הפסדנו את זה שיודעים שזה אנחנו. לא. זה הם לא היו מפרסמים את זה. אז מה היה קורה? אם לא היינו מפרסמים את הסיפור... היו מתחילות קונספירציות. גם ככה יש קונספירציות. אנחנו חיים בעולם של קונספירציות וכל מיני סיפורים, בעיקר ביבשת אמריקה. נכון. מפה זה פשוט אסון. אבל בסך הכל,
יש חלק מהדברים שלא מזיקים, מה שלא גורם נזק, זה טוב. יש חלק מהדברים שבפירוש, באיזשהו מקום, באיזשהו מקום, מישהו יתחלק, ואז מתפרסמים בגדול, אתה יכול רק לקוות שזה לא יקרה פעם נוספת. כן. אבל אנחנו חיים היום בעולם שבו התקשורת היא חזקה מאוד, והם הולכים לבתי משפט ותובעים את רשויות המדינה, והמדינה לא יודעת להתגונן תמיד. אז לא פעם אחת היא מחפשת אז פשרה. הצנזורה מחפשת פשרה, בשביל שאפשר יהיה להפסיק את זה. ובינתיים הסודות הגדולים של המדינה לא יצאו. למשל, מה שיצא פעם זה היה ונונו, שצילם. סינדי. עם סינדי, שצילם את כל, את כל הקרביים של, של, של הקורה האטומי. כן. אבל אתה יודע מה? צילם, פרסם, ומה קרה בסופו של דבר? אנחנו ממשיכים. אנחנו ממשיכים. תגיד, באמת עכשיו שאלה אחרונה, אתה נותן כזה משקל לנשות המוסד בהרצאה שלך ובספר שלך, שזה מרגיש כמעט כאילו הגברים הם ככה, מה שנקרא, בקטנה. אני יודע שלא קראת את שאר הספרים שלי. אני, הספר הזה מיועד לתאר את נשות המוסד. אבל מה שאני מתכוון זה כמה באמת המשקל שלהם בתוך המוסד הוא משמעותי, כמו שאתה מציג בהרצאות. הוא משמעותי מאוד. משמעותי מאוד, והם מרגישות... כל מי שדיברתי, כל אחת מהן גם, שדיברתי איתה, אומרת לי כמה טוב היה לה במוסד, כמה התקדמה במוסד. אבל הן גם משמעותיות כיום? כי אתה דיברת על נשות המוסד בעבר. לא, גם היום. 47% מהמתגייסות, 30% מראשי הצוותים, כ-50% מהצוותים היום הם מעורבים, גברים ונשים, יוצאים ביחד. כל מה שאנחנו רואים בסרטים, נשות פיתיון, ושמנסות לעבוד על איזה מחבל בבירות, בבר, ביופי שלה, זה נכון או שזה אגדה? זה אגדה. זה אגדה? תראה, יש הנחיה חד משמעית במוסד, שלוחמת מוסד לא תקבל לעולם הוראה לשכב עם מקור. וזה תמיד היה ככה? תמיד היה ככה. כשיש צורך ב... יחסים יותר אינטימיים, אז מגייסים נשים בעלות, הייתי אומר, בעלות מוסר אחר, אחר כן. שמוכנות לעשות משהו למען המוסד, ואז מגייסים אותן. לאן אתה ממשיך מכאן? אני חוזר לפלורידה והביתה. ויש עוד הופעות מתוכננות בקרוב? לא, לא, אני בשבוע הבא כבר בארץ. די, מספיק. טוב, מיכאל, קודם כל בשם כל הקהילה שלנו כאן, רוצה מאוד להודות לך, זה היה מרתק, ואני מחכה כבר לקרוא את הספר שלך, ואתה תמיד מוזמן כאן לטורונטו. שמחה. תודה רבה. שמחה, anytime.